אתה נהנה? כן. אתה יודע שאחר כך יהיו לך עוד 3. כן, בטח. אני כבר קראתי את השני גם. השני יותר אותו דבר או פחות טוב? זה המשך. כאן זה עד גיל 16, ושם זה מ-16 עד 26. אז זאת אומרת, לא ירד ברמה. אני חושבת שלא. זה המשך. אבל אי אפשר להינתק מזה. תדע. ספר טוב? מדהים. מה, כמו מה? הר אדוני סטייל? אי אפשר להשוות. זה אחר? כמו הספרים שקראתי שהייתי בת 16-17. שכל היום חיכיתי רק לקרוא ספר. טוב, בוא נמשיך למטה. אבל למה את מתגעגעת? כאילו, אמרת לי מה היית גאה וזה. רגע, יש רגע, מקום, מישהו, תקופה ספציפית. אני מתגעגעת להתרגשויות, להתאהבויות, לשומר הצעיר, למפגש עם ילדים מקיבוצים אחרים, שתמיד אהבתי להשתתף, לתחושה של מדריכה, של הסמינרים, של הטיולים. בואי נהיה יותר ספציפי, נעזור לך. לו היה מגיע איש פלאי, ואומר לך, עידית, אני יכול בכל החיים שלך עכשיו להחזיר אותך ל5 דקות. 5 דקות בעבר. תבחרי 5 דקות, את הולכת לחיות אותם שוב. לא יותר. לאן את חוזרת? אני חוזרת למקום שאני אוהבת אותו, שזאת הבמה. שבה הייתי... תארי לי את 5 דקות האלה, את המקום, את הרגע הזה. אולי... בסיום י"ב שאני עומדת ונואמת את הנאום שכל שנה היו נותנים למישהו לברך בשם כל הכיתה. אני יודעת שהעיניים נישאות אליי ואני עומדת וקוראת את מה שכתבתי, ואחרי זה המורה להיסטוריה אומר לי, אני מוסיף לך עוד נקודה לבחינה בהיסטוריה אחרי הנאום הזה.